סבתא מזל טוב, סבתא סבתא מזל טוב. We just wanted to say מזל טוב סבתא, המון המון אהבה ונשיקות ונשיקות, אופס, ועוד נשיקות, נשיקות ונשיקות ונשיקות. אני אוהב אותך, נכון אמי? נכון אמ? תגידי מזל טוב, מזל טוב, מזל מזל טוב. סבתא בת 60, סבתא בת 60, כפיים, כפיים אמי, כפיים, כפיים אמי, כפיים. ייי, סבתא בת 60. We love you, סבתא. תגידי, מזל טוב. מזל טוב.